המכונית הזו שאתם רואים כאן מאחוריי זו הרנו קליו החדשה דור 5. באירופה מדברים עליה הרבה זמן ומחכים שהיא כבר תגיע אל הכבישים, ואני חושב שגם בישראל, למרות שיש לה מתחרות ויריבות לא קטנות, כמו למשל טויוטה יאריס, כמו למשל סיאט איביזה, פז'ו 208 כשתגיע, ועוד ועוד ועוד. בקיצור, היא הולכת לצנוח ללב הקטגוריה. השאלה, מה היא מביאה בדור הזה שלא היה לה בדור הקודם? עיצוב? הם אומרים כן. מנועים ותיבות הילוכים? הם אומרים כן. בטיחות? הם אומרים כן. חומרים? הם אומרים כן. התנהגות כביש? הם אומרים כן. על הכל הם אומרים כן. האם זה באמת כן? בואו נראה. קליו היא המכונית השנייה נמכרת באירופה אחרי הגולף. אחרי הגולף, הגולף המיתולוגית עושה שמות כמובן בכל המכוניות האחרות, והרנו קליו נמצאת שם אחריה. אז הם יודעים שהם יצטרכו גם להביא את המכונית הזו בגרסה היברידית והם מתכננים אותה. כרגע יש אותה, יש שתי גרסאות מנוע, מנוע ליטר עם תיבת הילוכים ידנית 65, 75 ו-100 כוחות סוס, שלוש רמות הספק במנוע ליטר. במנוע ליטר נקודה 3 אפשר למצוא אותה עם 130 כוחות סוס ותיבת הילוכים אוטומטית. איך אתה לוקח מכונית כזאת והופך אותה לטובה יותר? את הסוד פיצח לורנס ואן דה אקרס, המהנדס והמעצב, יותר נכון, של רנו. הדרך לעיצוב המחודש של הקליו הייתה ממש ברורה. קחו את המכונית בדור הרביעי שלה, טפלו בכל אזור בנפרד ותשפרו אותו, תחברו את כל החלקים יחד ותקבלו תוצאה שעובדת על כל האלמנטים. החרטום של המכונית עבר עדכון ובולטים בו במיוחד פנסי החזית הענקיים ועיצוב גופי התאורה שבתוכם. פתחי כניסת האוויר, הגריל המפוצל ומכסה המנוע משלימים את המראה הדינמי שלה. צללית הצד לא השתנתה, אם כי החלונות האחוריים הפכו להיות צרים ממש על פי צו האופנה. מאחור קיבלה הקליו פגוש ודלת תא מטען בעיצוב נאה שמתכתב עם החזית, וגם הפנסים האחוריים הוחלפו, וכעת הם אלגנטיים יותר ובעלי אופי עם חתימת אור חדשה. בתוך המכונית סיפור עוד יותר גדול מאשר העיצוב החיצוני. הכל כאן חדש לגמרי. הדשבורד, החומרים, לוח התצוגה כמובן בגודל של 9.3 אינץ', יש גם גרסה קטנה יותר, אבל רוב המכוניות יגיעו בטח בגרסה הזאת. דלתות מעוצבות יותר, אנחנו בגרסת ה-RS או RS line יותר נכון, אז כאן תפרים אדומים, משהו שדומה לקרבון אבל זה לא באמת קרבון, מרווח, כיסאות נוחים. בקיצור, אתה מרגיש שאתה יושב על מכונית הרבה יותר טובה ממה שהייתה בדגם הקודם. איכות הנסיעה של הדור הקודם הייתה אחת התכונות החשובות של הקליו, במיוחד בזכות השלדה וגם המתלים והבולמים שלה שעשו את העבודה אחרי מתיחת הפנים והחזירו לה מעט את הרכות הצרפתית יחד עם נוקשות קלה בשם הספורטיביות. הדור החדש של הקליו העלה סימן שאלה לכל אלה בגלל הפלטפורמה החדשה שהמכונית בנויה עליה, זאת כסנונית ראשונה לכל דגמי רנו בעתיד. אחרי נסיעה של כמה שעות בכבישים ההרריים של פורטוגל וביקור חטוף בכמה אוטוסטרדות, התרשמנו כי איכות הנסיעה נשמרה ואם חל שיפור כלשהו, הרי שהרגשנו זאת בהתנהגות הזריזה שלה, כנראה בזכות הורדת המשקל והשיפור האירודינמי שסייע לנסיעה להיות שקטה יותר. השידוך של פיתוח המנוע עם מרצדס וקיול תיבת ההילוכים האוטומטית פעל בצורה חלקה, אך אל תצפו מגרסאות הנפח הצנועות ובעלות תיבות ההילוכים הידניות להתנהגות פראית. אלה נועדו לחיסכון בדלק מעל הכל. זה הרכב שרנו מחכה לו. מצד שני, תהיה מלחמה עם פז'ו. פז'ו נמנמה, אבל פז'ו כבר התעוררה מהנמנום הזה, וברנו מבינים את האיום הזה שפז'ו הולכת ומבשלת להם, אבל 208 נגד רנו קליו, זה הקרב האמיתי על צרפת, זה הקרב האמיתי על אירופה. יום שלם שהנסיעה מגיע בשלב הזה לסיומו, כאשר אוטוטו השמש הולכת ושוקעת, אבל אנחנו ננצל את הדקות האלה רק כדי להיפרד מהרנו קליו דור 5. עם חבילת קלפים כל כך עמוסה, גם בעיצוב, גם בביצועים, גם בטכנולוגיה, מחיר אני לא יודע, בארץ זה צריך להיות בין 95 ל-115 אלף שקלים, ממש כמו שאר המכוניות בקטגוריה. אם זה יהיה המחיר, אז לרנו קליו דור 5 יש בהחלט מה לדבר בארץ. מה אתם תגידו על המכונית הזאת, שאתם תנהגו בה ואתם תראו אותה במציאות ולא רק בווידאו? אני בטוח שתאהבו אותה. היא באמת טובה.